חדשות טובות ללקוחות שלנו בישראל. אם ביולי 2025 אפשר שוב לשלוח לרוסיה מישראל בלי בעיות. המרחב האווירי נפתח, והמשלוחים חזרו לפעול כרגיל, גם מישראל לרוסיה, וגם בכיוון ההפוך. וזה הזמן לפעול, לפני שהמצב שוב ישתנה. שמי אלכסיי אנטונוב, מייסד Time Saving Machine. אנחנו מספקים שירותי שליחויות בינלאומיים כבר מעל 11 שנה. עובדים גם בזמנים רגילים וגם בזמנים רגישים, כמו עכשיו. מיום שני, 1 ביולי, אנחנו קולטים בקשות חדשות מישראל לרוסיה. סימן ביקורת עבה כולל מסמכים חשובים, חבילות וציוד. סימן ביקורת עבה כולל משלוחים אישיים ועסקיים. סימן ביקורת עבה כולל שירות מלא, משליח עד לבית, מכס, ביטוח ומעקב מלא. אנחנו שולחים לא רק למוסקבה וסנקט פטרבורג, אלא גם לכל עיר, יישוב ואזורים מרוחקים ברוסיה. ובישראל? אוספים מתל אביב, חיפה, ירושלים, וגם מכל מקום אחר. אל תחכו. אנחנו לא יודעים כמה זמן החלון הזה יהיה פתוח. פנו אלינו עכשיו, או דרך האתר, Time Saving Machine, הצעת מחיר מהירה, בלי התחייבות. ואנחנו איתכם לאורך כל הדרך. כשאחרים עוצרים, אנחנו ממשיכים לשלוח.